למה אנחנו סובלים? כולנו אוהבים לקבל תענוג, נכון? אחד נהנה מאוכל טעים, שני ממכוניות יפות, השלישי ממשפחתו, ואני אוהב הכל. ורצוי כמה שיותר. ורצוי לא על חשבוני. איך הייתי שמח עכשיו לשבת על הספה וללגום מהאפריטיף על הבוקר? רק שהחיים לא נותנים לך להרפות. הם בועטים בך מאחור ומניעים אותך קדימה. אבטלה, מחלות, אסונות. וכל הצרות, בצורה כזו או אחרת, מגיעות אלינו מבני האדם האחרים, שגם הם מחפשים לקבל תענוג על חשבוננו. אז האם אפשר בכלל בלי סבל? אפשר. אם נשכיל להבין שכל מה שחסר לנו באמת זה קשרים חמים וטובים בינינו, אז כבר לא נסתפק באושר רגעי, אלא נתקדם אל עבר קשר אחד עם השני, בלי לחכות, תסלחו לי, לבעיטה מאחור.